עשינו כבר לא מעט שיעורים שעוסקים במה שאנחנו עומדים לעסוק בשיעור הזה, ואלה הזהויות הטריגונומטריות. הסיבה שאנחנו עושים זאת היא כי אנחנו זקוקים לחזור על זה. עסקנו בכמה בעיות חישוביות שדרשו מאיתנו לדעת את זה, ועוד ועדיף שאנחנו נקליט כעת שיעור, אז חשבנו מדוע לא לתפוס שני ציפורים במכה אחת, להקליט שיעור ולרענן לנו בראש כמה דברים. הזהויות הטריגונומטריות שאנחנו מניחים כי אנחנו יודעים, היות וכבר עשינו עליהן שיעורים והן מעט מסורבלים לזכור או להוכיח, הן הסינוס של A ועוד B שווה לסינוס של A כפול הקוסינוס של B ועוד הסינוס של B כפול הקוסינוס של A. זאת הראשונה, אנחנו מניחים שהתחילה את השיעור שאנחנו מכירים, וכעת אם אנחנו רוצים לדעת את הסינוס של, נכתוב את זה מעט שונה, מה שאנחנו רוצים למצוא זה הסינוס של A ועוד, נכתוב את זה בדרך הזאת, מינוס C, שזה אותו דבר כמו A פחות C, ברור? אנחנו יכולים פשוט להשתמש כאן בנוסחה כדי להגדיר שזה שווה לסינוס של A כפול הקוסינוס של מינוס C. ועוד הסינוס של מינוס C כפול הקוסינוס של A. ואנחנו יודעים, ואנחנו מנחשים כי זאת תהיה עוד השערה שאנחנו חייבים לקבל כדי להמשיך בשיעור, כי קוסינוס של מינוס C שווה פשוט לקוסינוס של C. היות והקוסינוס היא פונקציה זוגית. אתם יכולים לראות את זה בהתבוננות בגרף של פונקציית הקוסינוס, או אפילו במעגל היחידה עצמו. הסינוס היא פונקציה לא זוגית. הסינוס של מינוס C למעשה שווה למינוס סינוס של C. אנחנו יכולים לעזר בשתי פיסות המידה האלה ולכתוב מחדש את השורה השנייה שכאן, שאומרת כי הסינוס של A מינוס C שווה לסינוס של A כפול הקוסינוס של C, בגלל שקוסינוס מינוס C זה אותו דבר כמו קוסינוס של C, כפול הקוסינוס של C, וכעת פחות הסינוס של C. במקום לכתוב את זה, אנחנו יכולים לכתוב את זה פחות הסינוס של C כפול הקוסינוס של A. כלומר, אנחנו עשינו כאן כאילו הוכחה של זה על ידי ההגדרה של זה ושל זה מראש, הוגן למדי. אנחנו עתידים להשתמש בכל זה כדי לבצע סוג של הוכחה עבור עוד קבוצה של זהויות טריגונומטריות שנזדקק להן. הזהות הבאה היא קוסינוס של A ועוד B שווה לקוסינוס של A. במקרה זה לא מערבבים יחד את הקוסינוס והסינוס באותו שלב. קוסינוס של A כפול הסינוס של B. וזה יהיה מינוס, האמת, סליחה, אנחנו רק אמרנו שלא מערבבים והנה אנחנו הרבבנו אותם. כפול הקוסינוס של B פחות הסינוס של A כפול הסינוס של B. אם אתם רוצים לדעת מה זה הקוסינוס של A פחות B, תשתמשו באותה תכונה. קוסינוס של מינוס B עדיין יהיה שווה לקוסינוס של B. אז זה כאן יהיה קוסינוס של A כפול הקוסינוס. קוסינוס של מינוס B יהיה אותו דבר כמו קוסינוס של B. אבל כאן יש לכם סינוס של A פחות B. וזה אותו דבר כמו מינוס סינוס של B. והמינוס הזה יתבטל. אז זה יהיה פלוס סינוס של A כפול הסינוס של B. זה קצת טריקי, כאשר יש לכם כאן סימן פלוס וכאן יש לכם סימן מינוס. כאשר אין לכם כאן סימן מינוס, יש לכם כאן סימן פלוס, אבל זה די בסדר. אנחנו לא רוצים לדון בזה כל כך הרבה, בגלל שיש לנו עוד הרבה זהויות להראות. מה יקרה אם נרצה, נניח זהות עבור קוסינוס של שני A? קוסינוס של שני A. זה יהיה אותו דבר כמו קוסינוס של A ועוד A. לכן, כעת אנחנו יכולים להשתמש בנוסחה הזאת שכאן, אם ה-A השני שלנו הוא ה-B שלנו, זה יהיה פשוט שווה לקוסינוס של A כפול הקוסינוס של A, פחות הסינוס של A, כפול הסינוס של A. ה-B שלנו במקרה הזה תהיה גם EA, ואנחנו יכולים לכתוב מחדש, זה שווה לקוסינוס בריבוע של A, אנחנו פשוט כתבנו קוסינוס של A כפול עצמו פעמיים או כפול עצמו, פחות סינוס בריבוע של A. אנחנו מנחשים כי זאת כבר זהות אחת. קוסינוס של שני A שווה לקוסינוס בריבוע של A פחות הסינוס בריבוע של A. נקיף במלבן את הזהויות שאנחנו נראה בשיעור הזה. כרגע הראינו לכם אחת. ואנחנו לא שבעי רצון. מה אם אנחנו רוצים את זה באיברים של קוסינוס? אנחנו יכולים לעזר בהגדרת מעגל היחידה
של הפונקציה הטריגונומטרית שלנו, וזאת היא סוג של הזהות הבסיסית ביותר, סינוס בריבוע של A ועוד הקוסינוס בריבוע של A שווה ל-1. או שאתם יכולים גם לכתוב, הרשו לנו לחשב מהי הדרך הטובה ביותר לעשות זאת, אתם יכולים לכתוב כי הסינוס בריבוע של A שווה ל-1 פחות הקוסינוס בריבוע של A. וכעת אנחנו יכולים להציב את זה כאן במקום זה. אנחנו יכולים לכתוב מחדש את הזהות הזאת כשווה לקוסינוס בריבוע של A פחות הסינוס בריבוע של A. אבל הסינוס בריבוע של A הוא זה שכאן. ואז פחות, נרשום את זה בצבע אחר, פחות 1 פחות קוסינוס בריבוע של A. זה מה שאנחנו הצבנו כרגע עבור הסינוס בריבוע של A, ולכן זה שווה לקוסינוס בריבוע של A פחות 1, ועוד קוסינוס בריבוע של A. וזה שווה ל, פשוט נחבר, נמשיך את זה מימין, יש לנו קוסינוס בריבוע של A1 ועוד בנוסף קוסינוס בריבוע של A, אז זה פעמיים קוסינוס בריבוע של A פחות 1. וכל זה שווה לקוסינוס של שני A. כעת, מה אם נרצה לקבל זהות שנותנת לנו מהו קוסינוס בריבוע של A במונחים של זה? אנחנו יכולים פשוט למצוא את זה. אנחנו נוסיף אחד לשני אגפים של המשוואה. למעשה עדיף שנרשום זאת כך. זאת היא אחת מהזהויות שלנו. אבל אם נוסיף אחד לשני אגפים של שני אגפים, נקבל 2 כפול הקוסינוס בריבוע של A שווה לקוסינוס של שני A ועוד 1. אם נחלק את שני האגפים של זה ב-2, נקבל כי קוסינוס בריבוע של A שווה לחצי. אנחנו יכולים עכשיו לארגן את זה מחדש. חצי, רק כדי לעשות את זה, כפול 1 ועוד הקוסינוס של שני A. אנחנו סיימנו. יש לנו עוד זהות. קוסינוס בריבוע של A, לפעמים זה מכונה זהות צמצום החזקה. זאת שכאן. מה יקרה אם עכשיו נרצה לקבל משהו באיברים של סינוס בריבוע של A? ייתכן ואנחנו יכולים ללכת אחורה לכאן, ואנחנו נדע מהזהות הזאת כי הסינוס בריבוע של A שווה ל-1 מינוס קוסינוס בריבוע של A, או שאנחנו יכולים ללכת בדרך אחרת, אנחנו יכולים להפחית סינוס בריבוע משני האגפים, ואנחנו יכולים לקבל, נזוז כאן למטה, אם נפחית סינוס בריבוע משני האגפים, אתם יכולים לקבל קוסינוס בריבוע של A שווה ל-1 פחות סינוס בריבוע של A. וכעת נוכל לנוע חזרה לנוסחה שכאן למעלה. אנחנו יכולים לרשום, נרשום את זה בצבע כחול. אנחנו יכולים לרשום כי קוסינוס של שני A שווה ל... במקום לכתוב קוסינוס בריבוע של A, אנחנו נכתוב את זה, זה שווה ל-1 פחות סינוס בריבוע של A, פחות סינוס בריבוע של A. אז למה שווה הקוסינוס שני A שלנו? בואו נראה. יש לנו מינוס סינוס בריבוע של A פחות, אז יש לנו 1 פחות 2 סינוס בריבוע של A. הנה לכם עוד זהות. עוד דרך לכתוב את זה, זה הקוסינוס של 2 A שלנו. אנחנו מגלים הרבה דרכים לכתוב את הקוסינוס 2 A שלנו. אם אנחנו רוצים למצוא את סינוס בריבוע של 2 A, אנחנו יכולים להוסיף לשני אגפים של המשוואה. נעשה את זה ונרשום זאת כאן, כדי שנשמור על מקום. נגלול מעט כלפי מטה. אנחנו נזוז לכאן, אם נוסיף שני סינוס בריבוע של A לשני האגפים של זה, נקבל שני סינוס בריבוע של A ועוד קוסינוס של שני A שווה ל-1. נפחית קוסינוס של שני A משני האגפים, תקבלו שני סינוס בריבוע של A שווה ל-1 פחות קוסינוס של שני A. עכשיו תחלקו את שני האגפים של זה ב-2 ואתם תקבלו סינוס בריבוע של A שווה לחצי כפול 1 פחות קוסינוס של שני A. יש לנו גילוי נוסף, נראה לנו כי אפשר לכנות זאת כך. הגילוי שלנו. וזה מעניין. זה תמיד מעניין לראות את הסימטריה. קוסינוס בריבוע הם זהים מלבד זה שיש להם כאן ועוד שני A עבור הקוסינוס בריבוע, ויש לכם כאן מינוס קוסינוס של שני A עבור הסינוס בריבוע. אנחנו כבר מצאנו הרבה דברים מעניינים. נראה האם אנחנו יכולים לעשות משהו לסינוס של שני A. נבחר צבע אחר שטרם השתמשנו בו. האמת שהשתמשנו כמעט בכל הצבעים. אם אנחנו רוצים למצוא את הסינוס של שני A, זה שווה לסינוס של A ועוד A. וזה שווה לסינוס של A כפול
לא התכוונו לרשום את זה כל כך חווה, כפול הקוסינוס של A ועוד, וזהו קוסינוס של A. וזאת היא ה-A השנייה, למעשה ניתן לראות איך אנחנו משתמשים בזה, ועוד הסינוס, אנחנו רק משתמשים בסינוס של A ועוד B. ועוד הסינוס של ה-A השנייה, כפול הקוסינוס של ה-A הראשונה. אנחנו רק נכתוב את אותו דבר פעמיים, אלה הם שני סינוס של A, קוסינוס של A. זה היה קצת יותר קל. כלומר, סינוס של שני A שווה לזה. זאת היא תוצאה נוספת. אנחנו כבר קצת עייפים מהמשחק הזה עם כל הקוסינוס והסינוס האלה. אנחנו הצלחנו למצוא את כל התוצאות האלה שהזדקקנו להם עבור הבעיות החישוביות. מקווים כי זה הייתה עבורכם חזרה טובה, היות וזה הייתה עבורנו חזרה טובה. אתם יכולים לרשום את זה, אם תרצו אתם יכולים לזכור בעל פה אותן, אבל מה שבאמת חשוב לקחת אתכם זה להבין איך אתם יכולים באמת להגיע לכל הנוסחאות האלה מהנוסחאות הראשוניות האלה שהיו לנו. ואפילו את אלה, אנחנו הצלחנו להראות לכם כיצד לקבל אותן רק מהגדרות הבסיסיות של הפונקציות הטריגונומטריות.